בשנים האחרונות נכנס עולם האסתטיקה לעידן חדש, בו שמים דגש מיוחד על אבחון וטיפול הוליסטי. כולנו שומעים על שילובי טכנולוגיות וטיפולים בהתאמה אישית, אבל מה זה בעצם אומר? היום אנחנו יוצאים לסדרת כתבות מיוחדת עם אורחת מיוחדת, דוקטור דבורה שוורץ-ארד, מומחית לכירורגיית פה ולסת, במסגרתה נחקור את הטרנדים המדוברים. שלום גליה. היי, ברוכה הבאה למעוננו. תקשיבי, מרשים כאן ואפילו אומר מרגיע. ספרי לי קצת איפה אנחנו. טוב, את נמצאת עכשיו במרכז כירורגי שוורץ-ארד. זה מרכז כירורגי פרטי לכירורגיה פה ולסת, כירורגיה פלסטית. אז ספרי לי איך זה התחיל. בעצם זה הגשמת חלום. הגשמת חלום שהיה לי לפני שנים לאחד מספר דיסציפלינות. ואנחנו מדברים פה על כירורגיה פלסטית, רפואת אור, כירורגיה פה ולסת כמובן, עיצוב החיוך, הכל תחת קורת גג אחת מדיסציפלינות שונות. ורבדים שונים. ורבדים שונים. וואו, אני כל כך סקרנית עכשיו. אז אני מבינה שיש כאן גישה הוליסטית של 360 מעלות. ספרי לנו עוד מה זה אומר. אוקיי, אנחנו מדברים בעצם במרבית המקרים גם על ריפוי, אבל גם על אסתטיקה. 360 זה ברור, אנחנו מדברים על המעגל, להתייחס אל הפנים כיחידה אחת. אנחנו בנויים רבדים רבדים. משכבת העצם ועד שכבת האור, שאנחנו מדברים על שרירים, על שומן, האור והשלד. וכל הדבר הזה צריך להתייחס אליו. זה נשמע אפילו ארכיטקטוני. יש הרבה בתיקון של פגמים שהוא בעצם ארכיטקטורה, ולא יעלה על הדעת של אף אחד לבנות בניין בלי המומחים המתאימים, מהשלד ועד הגימור האחרון, ואותו דבר זה כאן. ולכן המקום הזה תוכנן ונבנה על שני הדברים החשובים האלה, כדי לתת את כל האפשרות לרופאים המומחים לתת את הטיפול ההוליסטי הנכון. אז בואי תראי את מתחם חדרי הניתוח. היום אנחנו לא עובדים, ככה את יכולה לבקר. יש לנו שני חדרי ניתוח, חדר אחד וחדר שתיים. ואנחנו נפגוש את דוקטור מרינה לנדה ודוקטור רוזנברג. אוי, הנה הם כבר פה מתייעצות. שלום לכם. שלום, שלום. תכירו את גליה, תכירי את דוקטור רוזנברג ודוקטור לנדה. איזה כיף להיות כאן. לפני שנייה היינו במלון בוטיק ועכשיו אנחנו בחדר ניתוח. אז זה חדר הניתוח. על מה אתם מתייעצים? אנחנו רוצות לבדוק את הדרך הקצרה ביותר והיעילה ביותר לפתרון הבעיה של הבחורה הזאת שיש לה מה שאנחנו קוראים גם מסמיים. איפה נכנסת הכירורגיה הפלסטית בקונסוליום הזה? למרות שבמקרה הזה אני חושבת שהפתרון היעיל ביותר יהיה בפה ולסת ולא בכירורגיה פלסטית. במקרים דומים שיש גם מסמייל, הכירורגיה פלסטית מקצרת גם את הפרנולום וגם את השרירים, ובזה היא מעריכה את השפה, ואז לא רואים את החניכיים. וזה כמובן המקום שלך, דוקטור לנדאו, כמומחית ברפואת אור. באמת, איך זה נכנס? גם במקרים מורכבים יותר. בסופו של דבר, האור הוא שעוטף את הכל. איפה המקום שלך? בכל תיקון של הפנים צריך באמת ללכת לפי שכבות, שכבה של עצם, שריר, ובסוף האור. יש גם מקרים הרבה יותר קלים מהמקרה הזה, שחיוך חושף שיניים זה אנשים שמחייכים ורואים את החניכיים. זה נחשב לחיוך פחות יפה מחיוך שבו רואים את השיניים, אבל חניכיים נשארות מוסתרות. וכשהמקרים הם קלים, יש גם טיפולים שהם לא כירורגיים. בוודא. הזרקה של בוטוקס, שגורמת קצת לרפיון של השרירים בשפה העליונה. וכשמחייכים, קורים שני דברים. קודם כל, לא רואים את החניכיים, והשפה נשארת קצת יותר נפחית. חייבת לומר לכם שאתם באמת הופכות את הרפואה לאומנות. דוקטור שוורץ-ארד, מילות סיכום שלך. אוקיי, אז למעשה מה שאת רואה כאן זה הרעיון הכללי של פנים 360, שאנחנו מתייעצות ביחד, מחליטות את סדר העבודה, מתי צריך, וגם האם אנחנו יכולות לבצע את זה תחת אותו ניתוח, וזה ייחודי למקום הזה. וואו, תקשיבי, אני קיבלתי כל כך הרבה השראה היום, אז אני רוצה לומר לכן תודה, דוקטור לנדאו, דוקטור רוזנברג ודוקטור שוורץ-ארד. ולכן אני רוצה להוסיף ציטוט של וורן באפט, איש העסקים.
אין דבר כזה, הכנה מוקדמת מוגזמת, בדיוק כפי שראינו כאן. אז נתראה בכתבה הבאה.